On Yom Kippur of 1930, 26-year-old Moshe Segal blew the shofar at the Kotel at the end of Ne'ilah, Yom Kippur's closing prayer. He was promptly arrested and taken to jail, still fasting. What was his crime? Under British law in Palestine, Jews were forbidden to blow the shofar at the Kotel, pray loudly there, or bring Torah scrolls so as not to offend the Arab population. For the next 18 years, the shofar was sounded at the Kotel every Yom Kippur. Shofars were smuggled into the Kotel where brave teenagers defiantly blew them at the conclusion of the fast. Some managed to get away. Others were captured and sent to jail. Echoes of these inspiring acts reverberated throughout the Jewish world. הטילו עליי עם עוד שני בחורים לתקוע בשופר ביום כיפור. העמידו אותנו מהראש לקיר, מאחורינו היה מישהו שנתן פקודה שחייבים לתקוע בשופר ושאל מי מכם מתמחה ויכול לעשות את זה. אני הרמתי את היד, אמרתי אני. אתה תהיה הראשי והם במקרה ונכשלת או נתפסת שיתקעו את השופר. אז הוא אומר, מה עם ההורים? הרי אתה תיאסר. אמרתי, אין אמא, אין אבא, זאת אומרת, בסדר. שאל אותי, אתה מוכן ללכת לפעולה הזאת בכותל המערבי ולהיאסר? אמרתי לו, הולך. בסדר גמור, אנחנו נשבענו להקריב את חיינו לתקומת העם היהודי. במשך ימים היינו נוסעים להתאמן להחזיק את השופר. The last 6 shofar blowers still alive returned to the Kotel, the scene of their crime, where they recounted their individual stories and sounded the shofar again at the wall. כל הזמן חשבתי לך, לא רק היום. כל מחכסתי? נעים These men battled the British mandate, fought in several wars, built families and homes, and saw their dream of a Jewish state realized. Yet over 60 years later, that Yom Kippur they blew the shofar is still one of the defining moments of their lives. בחורה באה עם ילדה ואמרו לי שהם לוקחים אותי לכותל. איפה השופר? אצל הילדה. הדרך לעיר עתיקה יש שם שער להיכנס לרובע היהודי. הבריטים יצאו שם, אמרו אין דרך ללכת לכותל, גמרנו. לא ידענו שיסגרו את הכניסה לכותל. עברנו ממרפסת למרפסת ברובע היהודי, קפצנו מגינה לגינה. והגענו לכותל. איפה שנכנסים לכותל היה שם העמדה של המשטרה, היה המון שוטרים. הוא היה קיר גדר, ועמד שוטר, ואני זוכר את המספר שלו. היו שם בריטים גבוהים, הביאו במיוחד, שהסתכלו מעל הקהל. The British police officers did not speak Hebrew. Messages were secretly delivered to the Jews gathered at the Kotel, disguised as prayers. אני פתאום רואה שוטר חרש. אמרתי לכאן, תזהרו משוטר החרש, שהוא נמצא ביניכם. אומרים, עננו, יש לנו מרגל, עננו, עננו, כולכם תדחפו אותו, עננו. כמה דקות לפני התקיעה היית רואה שהשוטרים והצבא מתחיל לנוע בפנים, כי הם יודעים עוד דקה, 2 דקות, זה מגיע. עמד על ידי בן אדם דתי מציצית, והביא לי את השופר, הוא כיסה את עצמו שאני לא אראה אותו, הם יתפסו אותי, שאני לא אגיד ממנו. הפעולה התבצעה בצורה כזו, 3 בחורים, מצד ימין אחד, מצד שמאל אחד, באמצע אחד. אני הייתי פה במקום הזה, והתחילו להשיב שנה הבאה בירושלים, אז לקחתי את השופר ותקעתי. ברגע שמצד ימין התחיל לתקוע,
אז כל השוטרים היו רצים לכיוון ההוא, ואז צד שמאל תקע. ואז האמצע תקע. רק התחיל להוציא הפרה מהשופר, וכל הצבא וכל האנשים וכל זה התחילו לרוץ שם בכיוון שלו, ואני ראיתי כולם נוהרים לשם ודוחפים לשם. פתחתי בשופר תקיעה ככה על הכיפאק. ברגע שתקענו והיה מהומה, התחילו מכות עם עלות. דחפו את כל הציבור בכוח עצום, רצו למי שתוקע בשופר. התחילה שירת התקווה ובאו לתפוס אותי לחבק אותי. עמד לידי הקצין לנגר. אמר לי, תזוז מפה, תלך מהר, תלך. איך שזה קרה, תפסו אותי. הבלתי צעק באנגלית שתפסנו אותו. שני שוטרים היו, צד אחד שוטר וצד שני שוטר. איפה שאנחנו התחלנו ללכת, המון אנשים אחריי. ניגש מישהו אחריי בעברית, אמר לי, אל תפחד, אנחנו נשחרר אותך. תשים לב לשירה. התחילו לשיר, נשחרר אותך, נעשה דחיפה, תנסה לקפוץ. מאות אנשים אחרינו. פתאום צעקו שוס, כולם עשו איזו דחיפה ענקית עליי ועל האנגלים. רגע אחד הרגשתי שפחות מחזיק, הצלחתי להשתחרר, קפצתי. אז ברחתי במרכז העיר. חיכה לי יהודי אחד בשם משה סגל. הוא היה התוקע הראשון. תקעתי בכל הכוח שלי. כשגמרתי, שלפתי את השופר מהפה, נתתי לשוטר שהוא הקיף אותי, סבל בריטי, הוא לקח את השופר. תפס אותי, הוביל אותי עם עוד כמה אנשים ששרו התקווה לקיש. והייתי כל היום אחרי צום. כל מה שאני זוכר שם שהייתי רעב מאוד. לא חשבתי על שופר ולא על מה יעשו לי, הייתי רעב, פשוט רעב. אני סירבתי לאכול, אמרתי אני לא אוכל. אני עצוב, אני אמות פה, אני לא אוכל אם אני לא הולך הביתה. בכסלו הייתי 2 ימים, אחר כך למשפט. All the shofar blowers that were captured were tried and punished under British law. Some were sent to jail for up to 6 months. In the War of Independence in 1948, the Jordanian Legion captured the entire old city of Jerusalem, including the Kotel. שלא יכולנו לבוא לכותל, היה לי כאב ממש יום. אבל גדול ידע עלינו, אבל גדול. For 19 years, not a single Jew stepped foot at the Kotel, not to mention blew the shofar, until it was liberated by Israel in the Six-Day War in 1967. במלחמת 6 הימים, אמרתי לחבר'ה, בואו ניכנס לכותל. עצרנו, נכנסנו לכותל, הייתי מדהים. אני רואה מישהו עם שופר, אמרתי לו, אני מבקש את השופר, תן לי רגע. הסתכל עליי, אומר לי, כך. אני תוקע תקיעה כזו חזקה, בא אליי בן אדם, אומר לי, מה לך ולתקיעה בשופר? אמרתי לו, אני הייתי האחרון ב-47. הוא אומר לי, אני הייתי הראשון ב-31. הרב סגל חיבק אותי, מה זה? ונפרדנו לשלום.